לאן הולכים יהיה, ולאן אני אלך שאני אהיה בגיל 7. תלכי לכיתה ב' בבית ספר. וגיל, ב8 תלכי לכיתה ג'. 9. כיתה ד'. 10. כיתה ה'. 1. 11 את מתכוונת? לא, 1. בגיל 1 כבר היית. והיית עם אתי המטפלת. אז 2. גם ב2. ב2 התחלת ללכת לגן של רותי. 3. 3 את עכשיו, את בגן של רותי. אז 4. 4 תלכי לגן טרום חובה. אז 5. תלכי לגן חובה. אז 6. תלכי לכיתה א'. אז שהיא אותם. 7. 7 כבר אמרנו, 7 תלכי לכיתה ב'. אז 8. 8 תלכי לכיתה ג'.